נציג את עצמנו, הרב זמרוני, זמרוני שם פרטי, ציק שם משפחה, יושב ראש האגודה למען הגאולה האמיתית והשלמה, זה השם המדויק, הרב גדליה אקסרוט, הוא דיין בבית הדין הרבני בחיפה. שלום ברוך וולפה, מחבר ספרים, מספר ספרים, בפרט בנושאי גאולה ומשיח. הטנקיסט הראשי של חב"ד, הרב דוד נחשון. אמרתי קושר במזכ"ל אגודת העיתונאים כאורח. שלמה שמיר. שלמה שמיר. שי ביינרי. יאו ביסון נורי. אילן בוייקים. תודה. שם גלידי על המשמע. דני אורן, ערוץ 2. נעים מאוד. תודה רבה לכם. אני רק מתפלא איפה נשיג את זה נאמן. יום ראשון בלילה שהם מתכוונים להכריז על המשיח. Harry Martin is here to continue the story of the Lubavitchers, the man they call the Messiah. Harry? משיח הוא של כלל ישראל, של כלל העולם. אבל זה אנחנו יודעים שהוא ישנו, זה הרבי מלובביץ. ואם הוא יבוא, מה תהיה הכותרת של העיתון שלך ביום רביעי? אמרנו לכם. נאמרו כאן ביטויים חמורים מאוד. Null the father was is given an entry from 11 is given the satellite. Der Ruhr war sich gut belohnt. 4.5 million Jews were standing the Meshach Shavua Yamin with one thing in mind. Kol ha'olam mistakel lirot ma yitrachesh po bebet ha'knesset b'shah 5. אצלנו זה יום גדול מאוד, בעת ובעונה אחת התאספו חסידים בכל המקומות בעולם, ואם זה בניו יורק, באור ריהוט שבט, בשעה 5, ויהיה שם אחרי תפילת מנחה וערבית, וכאן זה יהיה בשעה 12 בלילה בארץ, ובאוסטרליה זה יהיה בזמן אחר, ובאפריקה בזמן אחר, וכאן בכל המקומות בעולם, בעת ובעונה אחת, בשעה אחרת, אבל בזמן מסוים, לפי זמן אמת של ניו יורק, של די ריהוט שבט בניו יורק, הסטטידים בכל מקום ומקום התעסקו, בכל עיר ועיר, וכולנו ביחד נתאחד בקריאה הזו, יחיה דומה מלך משיח עולם ועד, ושם הרבנים של הקהילה יישאו מילים בקשר לעניין הזה שעל פי הלכה הרבי הוא מלך המשיח, שעכשיו זה יהיה בכל העולם בבת אחת, ובכל מקום תהיה תוכנית מקומית של הסטטידים לעורר את הלבבות הללו. אולי שמתם לב, בכל השמצי רחובות ובכל המקומות הכי גדולים קבענו לעצמנו בחנוכה, יצאנו עם שיירה, שיירת הטנקים, כולכם ראיתם את זה ודאי, וכאן הייתה נערכה כאן מסיבת עיתונאים בנושא הזה, יצאנו עם שיירת הטנקים וקבלת שיירת הטנקים של הרב בעצמו, שהוא אמר שהדבר היחידי שנותר כרגע לפעול בעבודת השליחות זה קבלת פני משיח צדקנו בפועל כדי שהוא יוכל לעשות את תפקידו ולגאול, להוציא את בני ישראל מהגלות, ולכן אנחנו בפועל כעת פותחים את השיירה הזו שתקבל אותו ותגיד לו ברוך הבא מלך המשיח. לחיים, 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 לחיים. כמובן השיירה הזו ברגע שהיא תתחיל לנוע היא תנוע כמעט בלי הפסקה, אז הכללים שאני אומר עכשיו הם כללים שהם טובים לכל זמן התנועה, ואם נשמור עליהם, בזמן התנועה יש לנו את העניין של המוזיקה המיוחדת שהקלטנו לצורך השיירה הזו,
יש לנו את עניין ההכרזות, ושני הדברים האלה צריכים להתבצע כל אחד על ידי שני טנקים בלבד. טנק 6 וטנק 4 ישמיעו את ההכרזות, יש לנו קלטת מיוחדת להכרזות, שאול ושמואל. שניכם תהיו אחראים לחלוקת משקה. אם אפשר תערבבו מהמשקה של הרבה, יש הרבה צלמים באזור, להתייחס אליהם יפה, לא להקות אותם, הם אנשים טובים. הם באים לעזור לכולנו. המטרה של השיירה הזו זה לפרסם את כלל העניין לכלל עם ישראל. לכן הצלמים הם לא פחות חשובים מאיתנו בעניין הזה, וזה שהם מביאים את המסר הזה לציבור הרחב. אני לא אתחיל להציג לכם את כלל הצלמים שיש פה. אפשר, לא חובה, לא חובה. צביקה כולם מכירים, ואת השאר נכיר במשך הדרך. הייתה התעוררות עצומה, המכתבים הם ממש דברים מפתיעים, איך שיהודים קיבלו את זה. אנחנו עמדנו בצמדי רחובות, אנשים עצרו אותנו, אנשים שאלו, אנשים מתעניינים, הקהל רוצה לדעת, הקהל מחכה לזה. הרי מקיים מסע הפרסום שנמשך כבר הרבה מאוד זמן וכולנו רואים אותו והגיע לסיוע בחנוכה וגם לאחר מכן, שבו מדובר בפירוש מטעם חב"ד, מכוניות של חב"ד ואפילו בחסות ממלכתית פה בישראל, המשטרה סייעה לזה שנאמר בפירוש הרבי איקונו לבואו של המלך המשיח, הרבי הוא המשיח. אתה מתכחש לדברים? לא, כלומר... לא, לחלוטין לא. כאשר אדם מעכל את הנקודה הזאת שמדובר בהופעתו או מה שקוראים לזה התגלותו של אדם שהוא ישנו, והוא פתאום מקבל כוחות ומתגלה כמלך המשיח, ואז אם הוא רואה לנגד עיניו אדם בסדר הגודל ובאישיות של הרבי מלובביץ', ומצד שני הוא גם כן רואה את הדברים שאנחנו היום נמצאים באירועים שנותנים את התחושה ויותר מאשר התחושה שאנחנו קרובים מאוד לביאת המשיח, וכפי שהרבי אמר את הדברים האלה, הוא אמר בצורה הכי חד משמעית שאנחנו נמצאים ממש על סף התגלותו של המשיח. ואני מאמין שהוא התכוון לעצמו? אינני יודע. כשהרבי אומר דברים, אני יודע מה הוא אומר. כאשר הוא מודיע שאנחנו נמצאים ערב התגלותו של המלך המשיח, ואני יודע שהמשיח הוא אדם, בשר ודם, ואני גם כן יודע שהרבי מלובביץ' הוא בעיניי צדיק הדור, והאדם השלם ביותר והגדול ביותר שיש בדור שלנו, אז אחד ועוד אחד ועוד אחד, אתה מקבל את המסקנה. שהרבי הוא המשיח. אכן. Noch so wie so zu geräten in der ganzen Arichos. In Gerechnung, dass wir schaßen, dass wir hoffen stehen in der Früh, mit der Kucht und der Zeitung, der Themisse war reingeben, dort haben wir da, wegen der Minien, wie bald das so zu gerät, haben wir so sehen, als soll der Griechen, wundern, wie kommt der Griechen. Maria, אתה רוצה להוסיף עוד מילה אחת, נושא של המסר של ביאת המשיח. כן, אנחנו נמצאים עכשיו בעיצומו של מסע הסברה שהסיסמה שלו היא ברוך הבא מלך המשיח. לפי המילים של הרבי מלפני שנה, שהדבר היחידי שנשאר כעת בעבודת המשיח זה לקבל את פניו. אני חושב שאחרי שהוא שמע מה שאתמול היה בכנסת הוא לא ימהר לבוא. להפך, להפך, הוא ימהר לבוא, והאמת היא שמשיח פועל בתוך הגדר של טבע העולם, לא כמו שחושבים לפעמים שהמשיח בתחילה צריך לעשות ניסים גדולים, המשיח פועל בתוך העולם, ודווקא לכן הוא כן ימהר לבוא, והוא אומר שאנחנו צריכים לקבל את פניו כדי שהוא יוכל לבוא ולהוציא אותנו מהגלות. ציון, אתה מאמין שהמשיח יבוא? אני מאמין שכן. בהחלט. אולי הזכרת את הנושא שלו, הייתי בזה שליחות מדינית, אז הייתי סקרן להכיר את האיש ודי התרשמתי עם האיש. את הרבי מלובביץ'. כן, וגם כתבתי לו שני מכתבים והוא ישיב לי בחתימת ידו. כלומר, הוא בוא יבוא. אני מאמין שכן. נפלא כמו זוגן בסידים, אז סידים זוגן בשם פונגדיבין, אז נשאס משיח התקומי ואת נרד מבג משיח עם די צייטינגן. בבג משיח עם די צייטינגן, דת יש נגרד כמה וכמה פונג. ביל דוסי שנכת די מני ויוקר ושאיכת הרוב, הכל שנקומי. המשיח בא בשביל כולם, הוא לא בשביל כולנו, לא דווקא בשביל חב"ד. המשיח בא בשביל כלל עם ישראל, בשביל כלל העולם, ומה שאנחנו בעצם רואים סביבנו היום עם הכניסה של עניין המשיח לתקשורת, זה הכל, הכל גוונים של אותו הדבר שבעצם המשיח הולך ומגיע.
אבל זה אנחנו יודעים שהוא ישנו, זה הרבי מלובביץ'. כן, אבל הוא צריך איתן. לעשות כמה דברים. והמשיח על פי אמונתכם הוא בשר ודם, זה לא איזה דבר ארטילאי. על פי התורה המשיח הוא בשר ודם, הוא צעצע של דוד המלך, והרבי מלובביץ' הוא צעצע של דוד המלך. אז ספר לנו, אתה פגשת אותו פעם? ודאי, ודאי. בהתייחסות למה שהרבי הוא בשבילנו, אז בשביל כל יהודי, ואני בטוח שגם באולם הזה, יושבים הרבה יהודים שפונים אל הרבי באופן מקרי, חד פעמי או סדיר, שיש להם איזה שמחה או שיש להם איזה חלילה, איזה בעיה שהם רוצים לפתור אותה, פונים אל הרבי ומבקשים את עזרתו, ברכתו, עצתו וכן הלאה. הרבי מהווה בשביל כל יהודי בעולם דמות שיכולה, שיכול להיעזר בה בעת שמחה או חלילה בעת צרה. אז פלייני בפלייני זולגיינו נרנגן מעמידו אין צייטן ונתקי דנוך צולגן דמשק כדי זו לערוב קומן in aini shol peil und der noch tag onkling in der zeitung afrekt und sie das tarangen der heg de machi godu und sie das wird tarangen in der nord wo sie sei nicht hier und sich warten in regen mit ne dafen do suchen worum sie seien in kleinen cases benele wird ein paar sporen kaspi sibel wie kajete baze i do smitke ninje was mit da konzech in druf is rechnen wie bald hat das Aini, was mit der Form hat, das soll der Griechen, lechol, mokin, zu welchen bekommt der Griechen, die Geld kommen nie nicht. Bei Yom Sheini, Jutschra, so ein Tarich, schon wohl לפני 43 Jahren, נפטר הרבי הקודם, רבי יוסף יצחק, והרבי שליטה עלה על כיסא הנשיאות של חב"ד, כפי שקוראים לזה. זה היה ביום יושבה תשניות, 1950. ומדי שנה ביום הזה, זה כעין ראש השנה למלכים, ראש השנה למלכותו של הרבי, וחסידי חב"ד, בין כך בכל שנה ושנה, במשך 42 השנה האחרונות, מתאספים ביום הזה, וחוגגים אותו כפי שחסידים חוגגים ימים קדושים ומיוחדים בשנה. איזה עוד עשה טוב. ונובה השמש ויוצא השמש כמדובר אז עד שלישוק השימשי של זה אישי זוכו השימשי פונדם הבו אחרו תהיין איסטלקוס מדיון נפרבון מת איסטלקוס ודמיים העליה לנסיעיס ידוכח את פרשטנדיק עד הסדר זל ברטור וסקלו לנזיר דם שטורים von dem Ingen, von Schischem, Schoen, von den Nessias, blieb nicht sehr, und dann noch Eche, die Nessias, von den Siedereien und von Rebendem Schwer. יום ראשון בלילה, כן, הם יכולים להכריז על השמשיח? ביום ראשון ימליכו עליהם חסידי חב"ד בכל העולם את הרבי למלך המשיח. מה הכוונה ימליכו? מה הכוונה ימליכו? הכוונה ימליכו, הכוונה היא שירגישו תחושה, שהעם ירגיש. מי שהרבי נתפס אצלו ברצינות, מי שהרבי נתפס אצלו כמנהיג העם היהודי, יראה ברבי לא כמורה הלכה, לא כמורה דרך, אלא יראה בו מלך, וידע שהוא חי בתקופה של מלך המשיח, שעוד לא שומת ועוד לא מנהיג וחולה, אבל הוא זה שיושיע, שיתרפא במאת האחוזים, והוא יגאל את ישראל, אבל ההמלכה בכל מלך שמחליטים שהוא ימלוך, יש רגע של ההמלכה. וזה קבלת המלכות. למרות שקבלת המלכות, כאן זה לא קבלת מלכות כמו כשמלך יש לו את השליטה, ותך הכל צריכים לתת לו רק את השרביט ביד. אין כאן, אין תקן. לא יהיה תקן. האם אתם מייצגים את כל חב"ד, ומי מינה אותך מייצג את כל חב"ד? והחלק השני הוא, האם כל חב"ד מסכימים אותי? המודעה הזאת הופצה בעיתון כפר חב"ד. עיתון כפר חב"ד הוא עיתון של חסידי חב"ד בארץ. שעומד תחת צעירי אגודת חב"ד ותחת אגודת חב"ד. על המודעה הזו שהתפרסמה על עמוד שלם בעיתון חתומים שלושת הגופים המרכזיים של חב"ד. אגודת הרבנים העולמית של חב"ד, אגודת רבני חב"ד באיסטרון פארקווי ואגודת חב"ד בארץ. ושם בתוך המודעה למעשה כתוב, כל הדברים שדיברנו בנושא, כתוב שם בתמצית,
להתפרסם בשעה מיוחדת ולקבל על עצמנו עול מלכותו. אז השאלה היא, את מי אנחנו מייצגים, סך הכל באנו להסביר את המודעה. יום ראשון בעצם חסידות חב"ד באשר היא בעולם מקבלת עול משיח בעצם. מכריזים על הרב באופן רשמי כמשיח. היום מי ששמע היום ברדיו הסביר את זה יפה, יושב ראש מטה להבאת משיח בארצות הברית, הרב שמואל בוטבולי, הוא הסביר יפה בחצי היום, הוא הסביר בדיוק מה עומד לקרות ואיך עומד לקרות. למעשה הוא הסביר מה שהוא שאל, אדם. בעוד אזרחי ארצות הברית התעמדו הערב רובם ככולם אל מסך הטלוויזיה כדי לעקוב אחר משחק הסופרבול, התכנסו כמה אלפים של חסידי חב"ד בבית הכנסת של הרבי מלובביץ' בברוקלין לאירוע שונה בתכלית. הכינוס המתקיים כל שנה בי' בשבט נועד לציין את היום בו החל הרב שניאורסון את כהונתו. הוא נחגג השנה בפעם 43, אבל עם תוספת מיוחדת. במהלך הכינוס יכריזו חסידי חב"ד, יחי אדוננו מורנו ורבנו המלך המשיח לעולם ועד, והכרזה זו נחשבת בעיניהם כאמירה שהרבי מלובביץ' הוא המשיח. ולמרות זאת, יש לשים לב להבחנה דקה. חסידי חב"ד מכריזים על הרבי שלהם כעל משיח, אולם לא מדובר בטקס הכתרה, והמשיח, אפילו לדבריהם, עוד לא הגיע. הרבי, הסביר הרב שמואל בוטמן, ראש המטה העולמי להבאת המשיח, הרבי הוא המשיח, אבל כדי להתגלות, הוא צריך לקבל אות מגבוה. אנחנו לא אמרנו שהמשיח הגיע. כל עוד שאתם בארץ הקודש ואנחנו עוד מפחדים מסדאם חוסיין, המשיח הוא עוד לא הגיע. רק שאנחנו אומרים שהכל מוכן והמשיח עומד להגיע. תוך דקות, תוך שניות, תוך ימים. אבל זה לא עניין של שנים, זה עניין של כעת. זה הזמן של הגאולה. מי שצריך להכריע זה רק השם יתברך. והוא צריך ליתן את האות להרבה. אז אנחנו מבקשים שהשם ייתן את האות, ואז הרבה יתגלה, ואז תהיה מה שאתם קוראים ביאת המשיח. אבל הוא עדיין, לצערנו, לא הגיע, ואנחנו מקווים שיגיע וזאתו יתברך כעת. ההתעלמות מההבחנה הזאת, טוענים בחב"ד, גרמה לתקשורת לנפח את האירוע המתוכנן לערב מעבר לכל פרופורציה, וליצור ציפייה כאילו המשיח יבוא הלילה. זה לא יקרה. גם הדיווחים בעיתונות, כאילו יש בחב"ד התנגדות לעצם הכרזתו של הרבי כמשיח, טוען הרב בוטמן, אין להם שחר. אני חושב שבמידה גדולה זו פבריקציה של כלי התקשורת לעשות שמח אפילו בחב"ד. המזכיר של הרבי אמר ש-99.9 של חסידיו ואוהדיו של הרבי בכל העולם כולו מאמינים שהרבי הוא המשיח. האם מחר יהיה יום טוב יותר? לא נותר לנו אלא לחכות ולראות. ארון לפידות, ניו יורק. מודוס זכי דחסיד עם יד בדירי, עוצר גגלי דאמון השלימה, וניל זכינו, ולטוס עד מיקויים גברן ולטוס גזם בין הבוסר, עד הרבי פונזיין דור בדוג מביניסי דרינו, ותהיל זכינו ולטוס גבר משיר בגולו. הרב מודע לכל העניין הזה ואפילו נתן את הסכמתו לכל הפעילות הרוחנית היפה הזאת. להוציא מדעתם של אנשים שכנראה לא בקיאים ואולי יש להם איזשהו חשבון מעוות עם הרבי שמנסים לומר שכביכול הרבי לא מודע לכל מה שקורה, הרבי מודע ואין לנו מי שמודע כמוהו. הרבי אם היה רוצה לעצור את הרכבת חד ושלום, בהינף יד אחד, בדיוק כמו שהוא סוגר וילון, יכל היה לעצור את הרכבת. טועים ומתאים אלה שמנסים לספר סיפורים שהרבי לא יודע, או ביטויים אחרים שנשמעו בכלי התקשורת שאסור אפילו לחזור עליהם. הרבי מסכים במפורש לכל התהליך הזה. הוצגו לפני הרבי, לפני מספר ימים, שלוש מודעות המתפרסמות בעיתונות בניו יורק, ביידיש, אנגלית ועברית, מודעות שהכותרת בהם היא יחי המלך המשיח עם תמונתו של הרבי. תוכנה של המודעה זה קבלת המלכות על ידי האדם שמצטרף למודעה, תוך שהוא מציין איזה מצווה הוא מקבל יחד עם זה,
המודעות הוצגו בפני הרבי, והרבי אישר בתנועת ראשו הקדוש כל מודעה ומודעה. Jeder Sach, was der Mathe hat getan, hat der Mathe gefragt im Reben. Eingerechnet, alles was ist vorgekommen, Sonntag bei Nacht, wann er geht zum Satellite und er auf Malo ist auf dem Anedes. Und er hat gefragt im Reben, und es ist gewähnt ein Entwurf von Reben. Und noch der Fall, was ist gewähnt ein Entwurf von Reben, Baruch Hashem ist gewähnt ein Satellite. Ki hu Omar Vayehi. When the Rebbe said, when the Rebbe gave us the answer, Yermult is gewonnen. And believe me, who Omar, Vayehi, who Tzivo, Vayamed, is gesorg gewonnen in tail for the satellite was given do for Achtog and Zunti. Now the question is, is the Rebbe agree to this and receive this that Hasidim say about him, Yisroel Melech HaMashiach? So, every time, this is the rule, when a man comes to the Rebbe, ושואל אותו, רבי, האם צריכים לומר עליך שאתה מלך המשיח? הרבי לא יענה לו. או שאפילו, במקרים מסוימים, יענה לו בשלילה. כיוון שהדבר הזה צריך לבוא מלמטה למעלה, ולא כהוראה מלמעלה. אבל אם בא אדם ואומר, רבי, אני מאמין שאתה המשיח, ואני מתעסק בהפצת העניינים האלה, אני יכול להמשיך בפעילות הזו? הרבי עונה כן. וזה דבר שבשנתיים האחרונות הוכיח את עצמו, שכל מי שעשה פעילות, הנה יושב כאן, הרב זמרוני, הוא מוציא מדי חודש עיתון הגאולה והכותרות הראשיות שם הם יחי המלך, הרב המלך המשיח והרבי לא רק שלא מוחק נגד זה אני מדבר כבר בשנתיים האחרונות, לא בחודשים האחרונים הרבי מראה בפירוש שאדם שהולך בצורה ברורה הוא מדבר על כך שהרבי הוא מלך המשיח אז הרבי לא דוחה את הדברים, פעם הוא דחה את זה לפני 10 שנים, אני הקטן זכיתי לקבל מנה קדושה של פשוט הרבי צעק עליי גם ברבים וגם במכתב על כך שאני ניסיתי להוציא ספר שלא כל כך מפורש הרבי המשיח אלא הספר הקודם שבו היו רק רמזים אז זה הרבי לא נתן לי אבל 7 שנים עברו משנת תשמ"ג, מ-83 ואחרי 7 שנים כשהרבי התחיל לדבר שעכשיו זמן הגאולה שאלתי שוב ואז הרבי נתן את הסכמתו שיוציאו את הספר הזה. ומאז, כאשר חסידים, אפילו כשבאו אליו ושאלו אותו, שמחתימים אנשים לרחוב, בכל מיני מקומות בעולם, שמקבלים את הרבי כמלך המשיח, ושאלו אותו האם הרבי מסכים לזה, הרבי לא שלל את הדברים. כרגע אנחנו נמצאים סמוך לבית הלבנים האדום, שהוא העתק המדויק של ביתו של הרבי מלובביץ' בניו יורק, כולל חדר העבודה הנעול הממתין לו כאן שאלנו את אחד מתלמידי הישיבה פה האם הכל מוכן לקראת בואו של הרבי כשהרבי יבוא אנחנו לא יודעים אם יבוא לכאן בדיוק אבל מה שבטוח שיבוא לירושלים ושם בעזרת השם יבנה את בית המקדש ויעשה את כל הפעולות שמתבקשים מעצם מאותו משיח עכשיו מה זה הקרשים האלו המוטות עת שתקועים פה באדמה? היה לפני לא, בדיוק, לא יודע בדיוק כמה זמן, כמה חודשים או שנים או משהו כזה היה אדם שקוראים לו רב זושה והוא אמר לרבי שהוא רוצה לבנות ארמון למלך המשיח והוא כפי שאני יודע, אני לא יודע אם זה נכון, הוא קיבל את הברכה של הרבי והוא החליט לשים כאן יסודות, הוא שם כמה יסודות וצריכים קצת גשמיות, קצת כסף בשביל שהוא יבנה את הארמון הזה הוא יבנו, אבל הוא לא, זה לא בטוח שיבוא בדיוק לכאן אמר לך, הוא צריך לבוא לירושלים זה לא בעיה לעשות את הדברים האלה את הבית הזה למשל שאתה רואה הקימו אותו תוך מספר חודשים בזמן שזה אמור לקחת כמה שנים זה כבר לא בעיות כולם יתגייסו למבצע וזה יהיה במהירות בבית הזה נמצא גם חדר המערכת של העיתון כפר חבד היוצא לאור מדי יום רביעי שאלנו את העורך אהרון דוב הלפרין כיצד ייראה הגיליון הקרוב הציפייה שלי מיום שהתחלתי לערוך את העיתון בין השעה אולי בעיקר לבשר שמשיח הגיע זה ציפייה של כל עיתונאי יהודי או דתי בעיתון הקרוב יש לי כתבות כמו תמיד יש לי מאמרים שעוסקים בנושא הגאולה והמשיח ואתה לא חושש שיגנבו לך את הסקופ אם המשיח יבוא כבר הלילה? אם המשיח יבוא כל רגע, אז אני מאחל לכל העיתונאים שיגנבו לי את הסקופ. ואם הוא יבוא, מה תהיה הכותרת של העיתון שלך ביום רביעי? אמרנו לכם. אמרנו לכם. כמה שאנשים פה מתים להגיד את המשפט הזה.
אבל הם אינם מתוחים או עוצרים את נשימתם בציפייה דרוכה. אנחנו במצב נפשי של היקון כבר זמן רב, אמר לי מישהו כאן. אז אנחנו ממשיכים להמתין. לא, המשיח עדיין לא הגיע. זה יקרה אולי בעוד כ3 שעות בחצות לפי שעון ישראל. אלה תמונות מיום הולדתו ה-90 של הרבי מלובביץ' בחצרו בברוקלין לפני שנה בדיוק. אז הודיע הרבי לחסידיו כי צריך להתכונן לבואו של המשיח. הוא לא אישר שהוא משיח בן דוד, אבל גם לא הכחיש נמרצות. ובכך פתח רשמית את המסע המשיחי של חסידות חב"ד להכתרתו כמלך המשיח. ההכנות הקדחתניות נמשכו שנה תמימה. שלטי ענק בחוצות הערים, מדבקות על מכוניות, סטיקרים וכרזות. אבל בחב"ד מאמינים כי איש אחד שהרבי שלהם הוא המשיח. הוויכוח הוא אם צריך להכריז על כך במופעי ראווה חובקי עולם. הקדוש ברוך הוא יודע את התאריך, ודאי שאנחנו מקווים שהוא יבוא היום, אבל אם חס ושלום הוא לא יבוא היום, אנחנו נתפלל שיבוא מחר. אז הערב זה יום מאוד מסוגל, שאנחנו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא, שייתן למלך המשיח, הרבי מלובביץ', שהוא כבר התגלה כמלך המשיח, שייתן לו את הכוחות ואת הבריאות, ונחה עליו רוח השם, רוח חיצה, כמו שכתוב בתנ"ך, שהוא יביא את הגאולה לעם ישראל. שוב ערב טוב לכם מכפר חב"ד. המשיח עדיין לא הגיע, אבל הלילה הכריזו כאן וב-1500 סניפי חב"ד ברחבי העולם, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח. ההתרגשות התקשורתית בהחלט קיימת, ולא רק כאן. לחצרו של הרבי בברוקלין יגיעו לא פחות מ-20 צוותי טלוויזיה לסקר את האירוע. ונמצא איתנו הרב דוב אלפרין, עורך הביטאון הרשמי של חב"ד. ערב טוב לך. האם לא הגזמתם הפעם? מה יקרה אם מחר בבוקר לא יגיע המשיח? כל יהודי מצפה כל יום לביאת המשיח. אם משיח לא בא אתמול, הוא מצפה שהוא יגיע היום. אם הוא לא מגיע היום, הוא מצפה שהוא יגיע מחר. מה שברור לנו, שהנבואה של הרבי שמשיח עומד להגיע, תתקיים. כשם שבמשך 43 שנה התקיימו כל הנבואות של הרבי, אנחנו בטוחים שהנבואה של הרבי שמשיח עומד להגיע, בלי קביעת תאריך יד, אבל עומד להגיע בימינו ממש, תתקיים. היום מאות אלפי יהודים מציינים וחוגגים את העובדה שלפני 43 שנה הרבי קיבל את שרביט ההנהגה. חוגגים ברגשות מעורבים, מצד אחד תפילה ותחינה לרפואה שלמה, מצד שני ביטחון וציפייה ואמונה מוחלטת שהרבי שליטה שהנהיג את עם ישראל לקראת הגאולה 43 שנה, יביא לנו בקרוב את הגאולה כגואל, כמלך המשיח. תודה רבה לך. ובכן, נמתין בסבלנות ונראה. ועד כאן מכפר חב"ד, הממתינה ומצפה בדריכות לבואו של המשיח. בחזרה לאולפן. Before we start our formal program, we would like to announce that for those who cannot make it into the shul, because the shul, Baruch Hashem, is full to capacity, there is a screen outside behind the video truck. I would like to tell you that this is an international satellite. Kol ha'olam mistakel lirot ma yitrachesh po bebet ha'kneset b'shah 5. V'lachen kol echad tzarich ladat she'alav ve'aleha yeshna achrayut gedola. Medaya reshus v'lichzogen v'ashem yiyeim pi b'hagigi v'yiyu lerotzein im reifi. Welcome on behalf of 3 rabbinic Lubavitch organizations, the Besdin of the community of Crown Heights, the Central Lubavitch Organization of Lubavitch Rabbis of the United States and Canada, and the Organization of Lubavitch Rabbis in the Holy Land. As this is in the Rebbe's Beis HaMedrash, and now there's something special about this gathering. This gathering, as we are gathering here today, simultaneously throughout the world, in dozens and dozens of communities in all 5 continents, Jews are gathering together at the same time. This is why this is asking all people throughout the entire world who have not joined us in this special telecast to give
some coins to charity, so we will have Torah, Tefillah, and Tzedakah, and in the merit of these great mitzvahs, the Rebishter Hashem will send an immediate and complete recovery to Rabbeinu, Morinu, Rabbeinu, Melech HaMashiach. When Azoi behind, it is the Shas HaKoyshe, was the talk, was the Rebbe so gesund sein, in the Bohu, the Nosi, from Chabad, ולכלנן, נוח המול דם פסק דן, כלור. וזה פסק דן לויטט, הננו בזה, לקבוי פסק דן בו, כי בחז ליד שם יסבורך, זוכינו בדוירנו לצדק יסויד אולם, מלך מבייס דובית, אשר נזכאים בוי בפויל, כל התנועים המנויים ברמב״ם הלכס מלוכם פרט י' הלוך ד' בעניין חזקס משיח. דלושן פן רמב״ם רבי הנדל, Chief Rabbi of the Monte Lubavitch community, is explaining the halachic ruling regarding the identity of the presumed Mashiach. As mentioning, there are many prominent rabbinic authorities have stated verbally in writing the Jewish legal ruling that the Lubavitch Rebbe Shlita has fulfilled the conditions described in Rambam and Maimonides to be considered the presumed Messiah, the presumed Mashiach. Shneyas of Lubavitch, Veluchen al pi psak dinu Rambam bo. Based on Rambam's ruling, those sages worldwide have ruled and declared that the Rebbe is fulfilling all the demands that Maimonides describes, requiring the individual in a generation to be considered as the presumed Mashiach. He is quoting the actual ruling, and we will be allowing you to listen to it further. בורי אולום כפשוטוי בכל רמת חיבורום ושסה גידו פקדושן בריוס גופון הוירו מליו אינג'חס מתז עובדים הינדת רבונם מבטוחום ולץ רבונם אינג'דוי ליוילו ונעזוי ואסגי תחרום זייטי כממרס מתעשמח לוב דליפן סום זך סזמן גקליפן מטלחי בייבה etliche Rabbunei Anash und so haben sich gemacht am Melech HaMashiach will ich das suchen Beresh Galei aber man soll wissen dass die etliche Weiber haben gebringt die die Julas Mitzrayim und die Rabbunei Anash welche sie haben geweitet und so haben sich Moise Nefesh gewesen auf Teure Mitzvahs in Russland und nachdem du in Amerika haben sie sich Böse Nefesh gewesen, hereintrugen in jeden jüdischen Haus, in jede jüdische Herz, um sie hereingebringt dem Ebersten. Great. And the rabbinic ruling is not just a few individuals, but it is the opinion of worldwide rabbinic authorities, and as such, it has all the power and all the strength of every Jewish ruling, and as such we declare the Rebbe to be presently the presumed Mashiach. Later on we will have a chance to discuss the difference between the different stages of being presumed Mashiach and the redemption which comes at the later stage in the process of the revelation of the ultimate Mashiach and the ultimate redemption. mit dem Feuer von dem ganzen Klau Yisruel. Und also wie es steht er, Echol Elekim Elioin, Lekeil Goymer Oloi, in as der Psaat von Rabunen, wie so mit Paskit, wird Hashinu in Teve, soll von Hain tun, soll mit jeder Jid, in jeder Volk, soll keine Herren, ados ist Jemois HaMashiach, Yechi Adonene Moreine Verabeinu, Melech HaMashiach Leyoel Abuet. בין הדברים שהרב מדבר בזמן האחרון בנגיע למשיח וגאולה כמדומני שצריך לחלק את זה לשני חלקים שזה מה שהוא מודיע I would like to bring it to the attention of the worldwide audience that we are actually connected with the entire world from Australia
going throughout the Straits, to Israel, all over Europe. We all joined together in this very special celebration of the 42nd anniversary of the Rebbe's ascending as the Rebbe, the leader of the Lubavitch World Movement, in prayer that speedily and imminently the Rebbe should lead us out of exile. Rachmiel Binyamitzin, Director of International Tzivos Hashem, Rabbi Mordechai Kanelsky, Director of Bris Avram, for all your participation and, of course... Stop. What you see happening right now is the Rebbe has entered into a specially built room where the Rebbe will daven Maariv, the evening service, and as such everybody is joining in the prayers of the evening services. After the Rebbe will have concluded evening services, God willing, the Rebbe will appear on the balcony where we'll all have an opportunity to see him. The Rebbe is here. You hear so much discussion about Mashiach. Many questions are being asked, and unfortunately, not too many answers are available. I would like just to run down a few of the classical questions and respond to them briefly. First major question, which is always asked, isn't the Messiah Christian? And only later will the redemption take place. And as such, the redemption has not taken place yet, unfortunately. And this is the outcry that we have to the Almighty. May we already merit to have the ultimate redemption, not only the presumed Mashiach. And that's one of the purposes of tonight's gathering. We should together cry to Hashem and pray to Hashem and express our yearning and our desire for the ultimate complete redemption. The Rebbe to be in complete health and lead us to the complete redemption. Now we can see the Rebbe having come up on the balcony. And we will go back to the huge Rebbe's shul on 770 Eastern Parkway. And we'd like to ask Rabbi Gerari to please lead with before the singing with a bracha to the Rebbe. As I was 42 years old, we all have been taken by the Rebbe. As this is the talk where the Rebbe is a gesund sei geboren, da me so zu Rebbe, und mir uns a chibere geben zum Rebbe damals, mit Nefesh, Ruch, und Schobe, Chai, Chidol, der Seidu, geben wir heute die Brüche der Rebbe von Yechia HaMelech und wir geben sich alle über als Melech HaMashiach. Yechia Adineinu, Mereinu, Rabbeinu, Melech HaMashiach, Leil Amboi. Yechia Adineinu, Mereinu, Melech HaMashiach, Leil Amboi. Yechia Adineinu, Mereinu, Rabbeinu, Melech HaMashiach. Join worldwide in a simultaneous outcry of Yechia Adineinu, Mereinu, Rabbeinu, Melech HaMashiach, Leil Amboi. Yeah.
Right now, the Rebbe has concluded his services of Arvis, of the evening prayer, and the Rebbe is returning to his room. And we will continue now with the program live in 770. As they're getting a little bit organized down there, it's important to realize there are certain times when a person feels that history is in the making, that experience he is living through will resound and reverberate long after the ephemeral flutter of a flamboyant headline. Time moves fast, and when looking back, one cannot imagine that so many significant events have taken place in such a short time. These feelings are surely shared by anyone who has been in contact with the Lubavitcher Rebbe Melech HaMashiach in recent years. דוס גוף פונקל זע אל דרך ווי מזאגט אין מלך בליי עם איז ער באווייסטער דאס צוזאמען וואס ווערן אנגערופן בישעם עם וואס דאס אונטערשטראלט דעם ריחוק צווישן עם מיט מלך ביז וואן ניט אז אי מוס חייגל דער גאנצער ליניע פון מלך אין דאס פארבונדן גאר מיט יער ניט אין פונקיר יאחד אין זע פאס אויף הלאכה אז הנושא הוא נמלך ידעת לב כל ישראל ודרים יפון לב נוח ניתוק עם גלסר קירו צווישן עברה הגוף מת אפס הצוות ניניין עם גוף וידר קירו ויזמיתן לב אז הר שיק בכל רגע ורגע הלטר עיניין דפק זי רוצה ושיר ודפק דם דם הוא הנפש בכל עברה הגוף und de schlimmes a heis und schlimmes a lev wachs kamme de kamme schlimmes un kol evre a guf iz in bastet in dem az ei zanen alle scheise le mok fun vanet mos a reis geschicht mit at fika mit a rotze be scheve dass de rinne na lev de muke muskel lein und dass de greste zimmer fun heis iz a dass at nur tmidis was at nur tmidis is zwischen alle evre haguf bizet min at nur tmidis davkin de mini na lev vatke de kache da saike az in drufi tole de misis fun nachaim fun kol haguf kule itzan chen katavenu medavach אתמול ב-5 לפי שעון ניו יורק גבר המתח וההתרגשות במאות סניפי חב"ד ברחבי העולם. שני בתי הכנסת בשכונת קראון הייטס בברוקלין מלאים עד אפס מקום. וכאשר הוסר הפרגוד והרמי מלובביץ' הופיע דממה באולם. עד הרגע האחרון ציפו החסידים שתפילתם תישמע. הרבי ידבר, יתגלה כמשיח ויגאל את ישראל. אבל הרבי לא דיבר, הוא רק הזיז את ידו ומדי פעם הנהן בראשו. עשרת אלפים חסידים ב-30 מדינות שרו אמש בעת ובעונה אחת We want משיח now, אנחנו רוצים משיח עכשיו. גם בכפר חב"ד נמשכו הריקודים עד השעות הקטנות של הלילה. מנער ועד זקן השתתפו בחגיגה. הרבה וודקה, מוסיקה חסידית והגלות של דולרים אמריקאים שזכו לברכתו האישית של הרבי. חיים לחיים. חיי הרבי, מלך המשיח, שיגאל אותם היום. אמן כן יהי רצון. הכל היה מוכן לבואו של המשיח. למדנו את כל הלכות משיח, והבן אדם שהכי מתאים זה הרבי. אתה התכוננת לקראת בואו של המשיח? כן. איזה הכנות עשית? למדתי כמה פרקים דני בעל-פה. מה יקרה במדינת ישראל, בעולם כולו, כשיבוא המשיח? יהיה הכל טוב, יהיה צדק בעולם. כתוב בתנ"ך וגר זאב עם כבש. ותלוי, בהתחלה יהיה עולם כמנהגו נוהג, ואחרי זה יותר מאוחר כבר, יהיה אחרת. ואתה באמת ובתמים מאמין שהמשיח יגיע הלילה? עכשיו, למה הלילה? עכשיו. למה לחכות עד הלילה?
אין קשר, כך אמרו, לעיכוב הקהל שחל בהגעתו של המשיח למחלתו של הרבי. ההפך הוא הנכון. העובדה שהרבי חולה נובעת מזה שאנחנו נמצאים לפני התגלותו של המלך המשיח, ולצערנו כתוב במקורות שהמלך המשיח לפני בואו צריך לסבול יסורים כדי לחפר על עם ישראל וכדי לאפשר לכל יהודי לבוא אל הגאולה. ולכן דווקא המצב הנוכחי מחזק את אמונתנו שהרבי שליטה יבריא בקרוב ממש ויוליך את כל עם ישראל לגאולה האמיתית והשלמה. הוא יהיה מלך המשיח. אכן, כן. מחכים למשיח. צריך לציין כאן כי חסידי חב"ד הפכו את העניין הזה לאירוע בעל חשיבות בינלאומית, וכל סוכנויות הידיעות בעולם מדווחות על העניין הזה בהרחבה הבוקר. Mention the word Messiah to a group of ultra-Orthodox Jews in Crown Heights. They will tell you that the Messiah is here, living in Brooklyn, and that he is their rabbi. Harry Martin joins us now with a special report on this man his people call the Messiah. Harry? Well, Bill, usually when you mention Crown Heights, people tend to remember the racial tensions and conflict between two cultures last summer. Well, now the hot topic on the streets of the community is what to do about the Messiah. His followers affectionately call him the Rebbe, and they believe that he will save the world. They come to their world headquarters in Crown Heights to sing his praises. Long live our teacher, our rabbi, our King Messiah, forever and ever. And they watch for a sign from their grand Rebbe, Menachem Mendel Schneerson, the man they call Messiah. This 90-year-old spiritual leader of the Lubavitcher movement is the seventh leader of an ultra-Orthodox Jewish rabbinic dynasty. If you ask any of these followers, they will tell you that he is the Mashiach, the Hebrew word for Messiah. The Rebbe is the Messiah, most definitely, 100%. The Rebbe is the Messiah, is Mashiach. And yes, the signs are just about everywhere. Here on Kingston Avenue, for example, this banner, Mashiach, Messiah, is on the way. There are signs, there are placards, there are postcards, there are bumper stickers. In fact, there are very few places that you can go here without some sort of allusion to the Messiah. But this just isn't a Crown Heights phenomenon. These huge billboards are half a world away in Israel. Lubavitchers have also built a full-scale replica of the Rebbe's Brooklyn home in Israel. The reason? So he will feel comfortable when he rebuilds the Great Temple and unites the Jewish people in the Holy Land, fulfilling his role as Messiah. It is a worldwide movement involving hundreds of thousands of people who come here to Crown Heights just to see the Rebbe. Well, it's inspiring to see the Rebbe. We don't see him so often, so it's a few precious moments, and we're inspired every time we're able to be with our Rebbe for additional few moments. The Lubavitchers are a curious mixture of modern-day technology and old-world tradition. While the men and women do not worship together, the women are upstairs, the men are downstairs, they are told about the appearances of the Rebbe by messianic beepers. The men wear black hats, black coats, long beards, and they follow the ultra-Orthodox Jewish law. It's a scene out of 16th century Europe. But spreading the word is definitely 20th century. Banks of videotape machines record the Rebbe's every appearance for distribution, and a worldwide satellite hookup in Crown Heights beamed the gathering from Moscow to Melbourne, places where the Rebbe has dispatched his followers to bring Jews closer to Judaism. Last Sunday, millions saw leaders read a rabbinical document which affirmed the Rebbe as Messiah. There's 100% agreement on behalf of every Hasid throughout the world that the Rebbe is the Messiah. So when the moment comes and Almighty God decides that he's going to redeem the world, the Rebbe is going to be the chosen redeemer. But everyone is not in agreement with Rabbi Butman, and there is quite a bit of controversy right now as to whether Lubavitchers should be so aggressive in their messianic pronouncements. Tomorrow night on Eyewitness News, we are going to meet people who say that they have tangible signs of the Rebbe being the Messiah. That's tomorrow at 6. Bill? Thank you, Harry. זוהי התחלת הגאולה, זאת אומרת שמשיח הגיע, ואת זה אנחנו לא יכולים לקבוע מתי שזה יהיה, את היום המדויק מתי זה צריך להיות, את זה הקדוש ברוך הוא יקבע, אבל כדי שהקדוש ברוך הוא ייתן את הכוחות למלך המשיח לבוא ולברול את העם, אז כביכול הקדוש ברוך הוא צריך את העם, כי הקדוש ברוך הוא קבע בתורה אין מלך ולא עם. כאשר העם מקבל את המלך, אז למלך ניתנים הכוחות, הוא יוכל למלוך עליהם. קומו להיל, עזף על פיו הדוסך ענם בערך המלך מלושן אימא מיס, שזמי דרמית זוק מן הדמיציס מן המלך,
בשטייט אין דרוף עד כדי קר בזמן את הסבר גיברח בכמה מקיימס. אין פנימיס התאר, נוב גטאיש אין פניגלה דתאר בי זה מי שרב. אז אין מלך בלי עם, הדמיסיס פון המלך איז בי דה פירש בזה איז, אבל זה גנוג אין דרוף דה פירש הפושט. ונגיע לענייננו, היא דסטולוי ודוסה פרבונדה מדמיסיס פון דמעם, ועד כדי כך המדב גורהום מהדר עם זול נחי זין ישי המלך ונגפינטר בנגיע צו דוויד המלך ועל דרך זה מלכוס ביז דוויד בכלל ביז צו מלכה משיחה דם זכיחת הום דאחרוזי. Just to briefly explain the idea behind the singing and the proclaiming Yechi Adonenu Moreinu V'Rabbeinu Melech HaMashiach that we have all sang together, said together earlier while the Rebbe was out on the balcony. Thank you very, very much. The concept of Yechi Adonenu is an expression of firm belief in the imminent redemption as a reality. And our outcry to God that he should instruct Mashiach to lead us out of exile, so this and that is a long life. The ultimate stage 3 years ago, of the 42 years ago, going from the presumed anniversary of the to the redemption should materialize immediately. But those are here it was misturing the ganze Zeit am Mus machli sein ad mosa und er darf schon kommen in ein Leif Mahamadu des Boi wie immer sehr. Als er kommt Mashiach, Abbasal, Vadam, wie er passt mit auf den Ramba und kommt zu gehen und nimmt er es jeder von uns, mir und dem Zweiten und dem Dritten und allen zusammen. Und je Lechenu, jeder von uns und allen zusammen käme mir es Lazenu in ein Leif von Kohl, Gott, Yashuv, Heino, und das ist auch ein Hechef, Kommer. אמ איז וואס דאס מאכן איז זיין און מונען דאס די מדובר קאמע פומים ווי געזאגט דאס זיין מערלך בליי אן דער דורך קייך ווי דאס שטייט באד דעם אן זעל ברענגט מי זיך צוזאמען און די גאלע מאמעש מיט דעם גאנצן שטולן דעם דורך קייך מי יאנקע ווי קומ שייבט מי ישראל במלכי משיחה יובי וילחני ויגלני כממי סלצנו. Ich kann verbringen, wie mit früher Nacht ist gewesen, Chizuk Haizkashis zum Reden, Melech HaMashiach, der Inim von Eszemach, David Avdrom, Heeres HaZmiach, und was es handelt sich wegen Vekarnei, was der Posche der Beschad Vekarnei, meint man, der Goren Pasht ist der Inim, der Covid davon, die ist bei Mele, darf die alle Sachen bewornen, als Beschad es handelt sich, zu der Je ist ein Je, zu der Nein ist ein Nein, ist ein Dover Apostel, als Hen ist Hen, Love ist Love, und Bishas, es ist dort der Dabo, Echot, Shibiyomecho, und was bei mir kommt es, hat es ein Inn von Smoel, und er sagt, hat es ein Inn von Yemin, oder bei mir kommt es, hat es ein Inn von Yemin, und er sagt, das Inn von Smoel, das, was er sagt, ist Jemin, ist Mekarev, oder Bishas, er sagt, mit Afton und Smoel, Hagam, bei mir kommt das Jemin, ist Einlecho, Elo, Hashevich, Shibiyomecho, das ist der Rebbe, und man darf folgen und zuhören, jede Sache, was er sagt, oder was ist Minanehem, Breish, Yakodesh. Die Werte von dem Nigen hier, I do in dem Nigen die Wörter hat den Einen, Merenen, wo Rabbi Le Melech HaMashiach. Und dem Nigen, winken bin ich ein Chuse vor einem Wolken von dem. Und nichts nur, was er nicht machen, kein Mechönt. Adra, noch meidet. Ich gedenke nicht, es ist gewesen einmal, was er nicht zuschocken mit dem Kopf. Und das kann jeder mal. Nächste Flöde, wo das ja alle mal, ist kamen und kamen bei dem Dara, das sag mal, was er gemacht, gar stark mit dem Kopf und gar stark mit den Händen, auf der Eide der Lagbara zu schüren. Und das war, aber schaß er mir eben Eide, meint es nicht,
nicht sagen, dass er ich kenne dem Nigel und nicht das Mädchen. Ich kann nicht abschlagen das. Hab schon gesagt, ich hab. המנהיגות נבחנת בשעות הקשות, והרבי מראה שגם במצב בריאותי מסוים, הרבי מנהל את המעצמה כבימים ימימה. בדיוק כבימים ימימה, מלבד העניין הזה של שיחות, כל מה שקשור למתן תשובות על שאלות, של מוסדות, של אנשים פרטיים, וחב"ד מורה שממשיכים להתחתן. חתונה וחב"ד מתבצעת לאחר ישנה הסכמה וברכה מהרבי. כשאני הייתי עד לשאלה שנשאל הרבי על שלוש אפשרויות של טיפול רפואי מסוים, הרבי סימן שני אפשרויות כן, ואפשרות שלילית ושלישית שלל אותה. והרצף הזה של ההתייעצות וקבלת התשובות וההנחיות מהרבי נמשך עד לרגע זה. אתה שותף לאנשים שהכריזו ואומרים שהרבי מלובביץ' הוא המלך המשיח? ודאי שאני שותף, ולא רק אני שותף, אלא כלל החבדניקים שותפים, ולמעשה כלל עם ישראל גם כן שותף. ואנחנו... הצלחתם לבלבל אותנו ביממה האחרונה. נכון, נכון. אנחנו נמצאים פשוט בתהליך של ביאת משיח. התהליך הזה, כמו כל תהליך בעולם, הוא לא חלק לגמרי. יש לו עליות, יש לו ירידות. אתמול הייתה אחת העליות היפות ביותר שלו. אני מניח שיהיו לו עליות עוד הרבה יותר יפות. ובסיכומו של העניין נראה את המשיח פה. הרבי מלובביץ' מעולם לא הכריז על עצמו כמלך המשיח. הוא מסכים בהחלט. אז מה קרה? מה התפנצ'ר אתמול? לא התפנצ'ר שום דבר. זה היה מה שזה תוכנן להיות. זה היה קריאה לכל העולם כולו ביחד לגבי העניין של קבלת מלכותו של מלך המשיח של הרבי מלובביץ', יחי אדוננו, מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד, שעשרות אלפי, מאות אלפי, מיליוני יהודים בכל העולם סימולטנית אמרו את זה יחד, זה קבלת המלכות. זה חלק מאותו תהליך שהרבי תיאר לנו אותו כבר לפני שנה ושנה וחצי, שזהו תהליך ביאת המשיח, תהליך הגאולה. ואנחנו נמצאים בעצם בעיצומו של התהליך הזה. הרבי מלובביץ' שהוא מלך המשיח, הוא במילא מתקיים בו הפסוק חיים שאל ממך נתת לו אורך ימים עולם ועד, שזה עניין של חיים נצחיים שיהיו במשיח. ובעקבות זה שהרבי יבוא ויבנה את בית המקדש ויקבץ את נדחי ישראל, יתחיל עניין נצחיות החיים גם בכל האנשים ובכל העולם כולו. הם אומרים 20 שנה שיגיע בקרוב. הרבה אנשים צמאים בארץ לראות את הרבי מלובביץ'. ההבדל הוא שעכשיו הרבי אמר לצאת עם זה לרחוב ולהגיד את זה לכל העולם, שכבר המשיח מגיע כל רגע. כשהרבי אמר את זה, אז... ואמר שהוא אומר את זה כנבואה ודאית, מאמינים שזה בטח יהיה. כמו שהאמונה שלנו בהשם שאלוקים ברא את העולם, והאמונה שלנו שהתורה תורת אמת, זה האמונה שהרבי הוא משיח, הוא יגאל. והשאלה מה יקרה, זה לא שאלה, זו אותה שאלה כמו שאלה למי אומר שאתה צודק. אני הקטן בשנה האחרונה העברתי לרבי כמה וכמה שאלות, ולא רק זה, שהיה סיפור במיאמי, עם ההוריקן, וזה התפרסם בכל העולם, שחסידי חב"ד שאלו האם לעזוב את המקום, וזה היה המקום שהיה אמור לקבל את המכה החזקה ביותר, והרבי אמר לא, עם הראש, כן? וכשההוריקן התקרב, וכבר היה בטוח שהוא יקב במיאמי, שוב שאלו והרבי אמר שוב לא. ואיפה הוא היכה דווקא את אותם אלה שברחו משם, ואפילו הגויים באמריקה בכל העיתונים, הכותרת הראשית במחרת הייתה שיש נביא בישראל, ויש אדם שחשב את הדברים האלה מראש, וככה בכל דבר. גם בנושא הזה של המשיח, עם כל הדבר שאלפיים שנה לא ראינו את זה, ופתאום הוא כן יבוא, כן, עכשיו הוא יבוא, ככה רבי אמר, אנחנו מאמינים בזה. Some of the most Orthodox Jews in New York are the Lubavitcher Hasidim of Crown Heights. They are led by their Rebbe, and Harry Martin is here to continue the story of the Lubavitchers and the man they call the Messiah. Harry? Now, many in the sect say that even the name Crown Heights has a religious significance to it, and that it is no coincidence that the Messiah is living there. They also say that they have proof that their Rebbe is the man who will save the world, and even look to recent news events as evidence that Menachem Mendel Schneerson is the Messiah. Here's the mitzvah tank. It is manned by Lubavitcher Hasidim. They cruise all over our area to try to bring Jews closer to Judaism. It is also part of the message of the Lubavitcher sect, which believes that this man, their 90-year-old spiritual leader, Menachem Schneerson, is the Messiah.
The concept of Messiah, the way the Christian world understands this, is very, very different to what we understand the way the Jewish world understands it. The Lubavitchers believe that we are in the beginning of a messianic era, a time that is filled with hope and great conflict. They point to events like the tearing down of the Berlin Wall and the fall of communism as signs of hope, and they have no further to go than the Crown Heights riots as a sign of great conflict. So, the time is right. The Rebbe is the Messiah according to what my Maimonides says. The Jewish scholar Maimonides wrote that every generation has a potential candidate to be the Messiah. Lubavitchers say that it is Schneerson, because he is responsible for miracles and predictions that prove it. For example, during the Gulf War, he predicted that Israel would be safe from Saddam Hussein's bombs. He was right. During Hurricane Andrew, he told people in Miami Beach that they would be safe. And his followers say that there are countless other examples of the Rebbe's blessings changing their lives. From the outcome of serious operations to the births of babies, thousands have sought his counsel. But there is conflict within the Lubavitcher sect itself about actually calling or declaring Schneerson the Messiah. Ads like this one have appeared in newspapers, urging Schneerson to declare himself the Messiah. Many thought that last Sunday the Rebbe would give some sort of sign that he was the Messiah. It was the 43rd anniversary of his taking over as leader of the Lubavitchers. You may be shocked by the claims of the Lubavitchers. You may disagree with their beliefs, but as one Jewish scholar pointed out, this is a messianic message with a smile. While the sect is trying to bring Jews closer to Judaism, they are not trying to convert anyone. And the bottom line here seems to be, here's what we believe. If you agree with us, fine. If not, we still believe that this man is the Messiah. Bill? Thank you very much, Harry. I can't argue with that. הדבר העיקרי לסיום, מה כל אחד מכם מקבל על עצמו כדי לזרז את ההתגלות של המשיח? זה עוד שבת, הנחת תפילין. מה נותן את הגוף לסום בידי תחום? אני אומר מילת שיום. קודם אמרו שמתגעת יומיים. תראו, כאשר בעזרת השם בקרוב מאוד יתגלה מלך המשיח, כל אחד מכם ישמח שהוא היה שליח, נפרסם את העניינים. העניין הזה שהרב הוא מלך המשיח הוא קונצנזוס בחב"ד ואין אף אחד שמערער וחולק על זה. אם יש כאלה שמערערים על הפעולות של דת על הסרטים, זה רק על הדרך הזו. אבל פסק הדין והפעילות של יום ראשון חתומה על ידי כל בתי הדינים של חב"ד. אנחנו מקווים שהמשיח בעזרת השם היום יגיע, לא ביום ראשון. אין לנו שום תקווה ליום ראשון, אבל מי שוב? חבר'ה, לחיים לחיי הרב ומלך המשיח. I know there may have been differences of opinions as to what exactly the whole tumult around Yitzchak accomplished or didn't accomplish. I'm from the people who hold that it accomplished something very, very big. Something unimaginable. It was impossible to imagine that such a thing could happen. Let's tell you. We're talking about an entire world. I can speak about Eretz Yisrael, I can, maybe it'll be easier. 4.5 million Jews were standing b'meshach shavua yamim, b'meshach a week's time, with one thing in mind. One thing didn't, two people met in the street, they didn't talk not about the government, and not about the stock market, and not about the terror, and not about the intifada, they talked about one thing. Mashiach is coming. No one could possibly imagine that such a thing could have taken place. Don't think that we did it all, that people that are Bnei Adam did it all. You see, there was a certain Ashgacha Milmaila. As much as people maybe tried to lower the tone, which usually if you try to lower the tone, you can accomplish that. You thought that there was some type of force making the tone higher and higher, louder and louder. You couldn't run, it was impossible to run away. As much as some people tried maybe to lower the tone. It was something, you see, that was Mamish Mamayla. And when it came to the end, and it came to the world, the entire country, and I'm sorry when I say the entire country, I mean Kipshute, was in a situation that Monday morning, well, Yishvat was Monday. Monday morning, big headlines in the newspapers. Headlines in the main newspapers. The Yotam Ariv is enough. That a big picture with the words, Harabi Milubavitch Hukhraz Kimelech HaMashiach. The Lubavitch Rebbe was proclaimed as the Melech HaMashiach, headline. Yud Shvat, where we know that Yud Shvat Tav Shin Yud, Milmaila, the Rebbe was Mukhraz K'Melech HaMashiach. We know that, 43 years ago.
It took 43 years. When what was our whole hope? Our whole hope was that we know. But when will already be muchras that the world will know? When will the whole world know? So Ashkocha Protis, that 43 years later, there was a big, that same day, Yud-Shvat, as if it was Mamish, Ayiriza had Meheda Yoritz Dvori, that the Rabbi Milubavitch Hukhraz, where, Lamailo, Lamasa, Kemelech HaMashiach, it was a true statement. It's something that we could imagine that such a thing would take place. You would say 3 years ago, you would say, it should be such a achroza, a bituya oizdrik for the emeskite. Because Yud-Shvat is the achroza that the Rebbe is Melech HaMashiach. That's exactly what it is. This was Ma'aseh B'nei Adam. This was not Ma'aseh B'nei Adam. This was Milmaila Zemdach, that's like a fit Milmaila. ועל דרך זה איכת ובזיך משייר, איזה פעל פי וסום זך גוון הזין וסום גהר דרית, ומאות הספשרים, ומאות גטון אין דרוף כמה וכמה עניונים, טון דנינין הכי פושר, עוד דרוף נעמידו אין צייטן, ובכל מדין ומדינו לפי עניונו, זה הנמידישי צייטן גן, הנמידישי צייטן גן, פרציזישי צייטן גן, Spanische Zeitung gehen, Portugiesische Zeitung gehen, auch viele russische Zeitung gehen, da war das Kammer wie Kammer, in Zeitung gehen, was ist eine geschrieben in Evrit, oder noch besser, was eine geschrieben in Lossna, was bescheiden soll, von Glücken soll, in Lossna Kedi. Und bei mir als Sofix sind wir ähnlich so zerangegeben, an mir da. Selbstverständlich, wenn ich komme zu mir mit der Teine, sehe, du hast sie gewendet, aber ohne, Die Mathe benehmen drei Schoenach am Arm und mir hat eingefallen und sagt, die Fuß und nicht mehr gewöhnt, aber Pläne, wenn Pläne soll gleich gehen, ich ausschreiben und sag mich Stadl sein. Und Zena soll auch gedrückt werden, der Derech mit da. Ich da nicht ne gehe, wer sie schuldig, ich glaube, und der Riker ist alle seine Zabikin. Wie gerät früher, Mit Afa Berghom soll sein Papora da Placha, die Saar soll sich oft von Beteil und oft von sich in der Leben, aber soll der Gräfen, der Kiba Samin, was mit der Chacho, mit Zeh Ashomai, mit Mishom, die Kabetzcha, dort ist der Zeh Nechel der Gräfen. Der Aja Printet, die was Printet in Ozi, Gräfer, Ozi, in Kontra. If you repeat it and repeat it, then the Mashiach is ready to come now. It is over, only from our part to do something additional in the realm of goodness and kindness. We are going to announce again that we are rededicating ourselves, all Jews, and we are going to say it in one voice. And our voice again will be heard from one end of the world to the other. Yechi Adineinu Eleinu Eloheinu Melech HaMashiach that through joy and simcha, one can accomplish even greater levels and accomplishments than without their joy. And particularly, through unity, through actors, which is so visibly and clearly seen over here, how people of all walks of life, of all ages, are dancing together with each other, and all in unanimity, expressing their joy and prayer to Hashem, that very speedily, as the Rebbe said many times, now we are asking and we are davening and we are praying and we are demanding and we are imploring Hashem through joy
that made his redemption happen now, and may the Rebbe in good health lead us to the Geula, to the redemption imminently, to Eretz Israel, to Israel, and may we have the rebuilding of the Holy Temple, and may we have the ingathering of all Jews from the entire world, and hearing the message and the teaching, the Torah Chadosha, the teaching of Mashiach in the ultimate redemption. Amen. As we are coming to the last moments of the special telecast, I would like to remind everyone again, as the Rebbe has said, that it is our, each individual's responsibility and the ability to help advance the redemption. Because as the Rebbe said, in the prophetic way, that Moshiach's coming is a reality, and all we have to do is to prepare ourselves. And the Rebbe said, what we must do is educate ourselves about the laws pertaining to Mashiach and the redemption. One can today study subject of Mashiach in many languages just by picking up your phone and dialing a very easy number to remember. And the number is 1-800-4-Mashiach. This is a special Mashiach information line where every person can at 24 hours a day, free of charge, call for anywhere in the USA and listen to a weekly message on different subjects, on different ideas of Mashiach. And as the Rebbe said, through studying the ideas and through studying the messages, through studying the concept of Mashiach, this will hasten and make it into a reality.